אליאור לוי, כתבנו פרשננו ענייני פלסטינים, שלום אליאור. בוקר טוב, אלכס. טוב, אז הסכם הגרעין האיראני הוא כמובן סוגיה מאוד חשובה, ובכלל חיזוק הקשרים עם המדינות שחתמנו איתם על הסכמי אברהם, אבל גם הפלסטינים, כמובן, זה נושא שיעלה בשיחות הללו. כן, זה נושא שיעלה וצריך לומר גם. אנחנו מדברים בעצם על יום עתיר פסגות. זה לא רק פסגת הנגב, יש גם את פסגת רמאללה, בשעה ששרי החוץ יתכנסו מחר בנגב לאותה פסגה. ברמאללה תתרחש פסגה אחרת של ביקור של המלך עבדאללה, מלך ירדן עבדאללה, שיגיע לבקר את אבו מאזן אחרי שנים לא מעטות שזה לא נעשה. שוב, התזמון פה הוא מעניין, ממש בזמן שבנגב ישבו שרי החוץ הערבים בלינקן ויאיר לפיד. כאמור, היה איזשהו ניסיון גם, לדעתי הוא עדיין קיים, זאת אומרת עדיין מנסים לעשות אותו, לצרף גם את שר החוץ הירדני לאירוע הזה, איימן ספדי, שר החוץ הירדני צפוי להיות ברמאללה וללוות את עבדאללה מלך ירדן במהלך ביקורו ברמאללה. עדיין אין תוצאות למאמצים האלה, מופעלים לחצים, אבל צריך לומר, אלכסנדרה, ירדן נמצאת עם הפלסטינים בכל מה שקשור להסכמי אברהם, ולכן יהיה קשה מאוד לפלסטינים לאבד בעצם את אותה אחיזה כמעט אחרונה של מדינה ערבית שנמצאת איתם כנגד הסכמי אברהם, וזו ירדן. ואם ירדן תצטרף בעצם לפסגה הזאת שמייצגת יותר מכל את הסכמי אברהם, הרי שזו אמירה מאוד קשה. בעצם הזכרת את הרשות הפלסטינית, אבו מאזן ירדן, ויש עוד אספקט כמובן, ואתה בסוף השבוע מטריע בחמאס, מאוד לא אוהבים את הוועידה, בלשון המעטה. נכון, חמאס מאוד מאוד לא אוהב את הוועידה הזאת בלשון המעטה. הפלסטינים, צריך לומר, עדיין מאוד מאוד מאופקים בנוגע לתגובות שלהם אליה. הם מדברים על כך בחדרי חדרים, אבל אין שום הצהרה פומבית שלהם שתוקפת את העסקה, את הוועידה הזאת ואת הפסגה הזאת, אבל חמאס והג'יהאד האסלאמי נטולי דיפלומטיה, נאמר זאת כך, בלשון המעטה, תוקפים בלשון מאוד מאוד קשה במהלך סוף השבוע את המדינות הערביות בכלל שמשתתפות בפסגה הזאת. זיאד נחל, המנהיג הג'יהאד האסלאמי, אומר שממש מדובר באובדן הזהות הערבית. הם כמובן גם רואים לא רק את הפסגה הזאת, אלא גם את פסגת שרם בשבוע שעבר, והם רואים פתאום את ישראל ככה נכנסת פה מאוד מאוד חזק בזירה הדיפלומטית המאוד מאוד בכירה והמאוד פומבית, וזה מאוד חורה להם גם לחמאס ברצועת עזה וגם לג'יהאד האסלאמי. אליאור לוי, אתה כמובן תהיה שם בשדה בוקר ותלווה את הוועידה הזאת משם. תודה רבה בשלב הזה. תודה, בוקר טוב.